אז ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים, תודה שהצטרפתם אלינו. המרכז למורשת יהדות הודו והמרכז למורשת יהדות קוצ'ין בנבטים שמחים לארח הערב מפגש לוחמים שבועי מלחמה מבני הקהילה שהשתתפו במלחמת יום הכיפורים בשנת 73. המפגש הזה הוא השני מתוך שני מפגשים, את הראשון אנחנו קיימנו לפני כשבועיים. הדובר הבא שלנו נולד בהודו, גדל בעיר שנקראת אמדבד. שנתיים וחצי לפני המלחמה הוא התגייס לחיל השריון, היה טען קשר בגדוד 74 של חטיבה 188. לאחר המלחמה, ומה קרה במלחמה הוא תכף יספר, הוא ניסה לאילנה, אחות במקצועה שליוותה אותו אחר כך בכל חודשי המלחמה והשבי, וגם טיפלה בו לאחר חזרתו. נולדו להם ארבעה בנים והם קבעו את ביתם בקצרין שברמת הגולן, לא רחוק ממקום נפילתו בשבי. הוא עבד 30 שנה בתעשייה אווירית, ועם צאתו לגמלאות הוא החל לעבוד בהוצאה והדרכה של מטיילים להודו. יצחק נגרקר, הבמה שלך. כמובן אני גר בקצרין, כמובן חבר'ה שלי קוראים לי מזוכיסט, אחרי כל מה שעברתי, הגעתי בחזרה לקצרין, והקמתי את הבית שלי, יש לי ארבע בנים, יואב, יוגב, תומר וסגיב, כולם קומטות אדומות, נון שלי, אף אחד לא הגיע עם קומטה שחורה, לא הגיע לקומטה שחורה. בכל אופן, אני הגעתי לשריון ככה, זה מחדל כלשהו, הייתי מיועד להיות בחובלים, אבל כעונש קיבלתי שריון בגלל שלא רציתי ללכת לחובלים, אז הגעתי לשריון, עשיתי את כל המסלול של השריון, ועברתי לרמת הגולן, לחטיבה 188, ולא ידעתי לאן אני מגיע כמובן, ותוך כדי הטירונות שלי, אמי, שהייתה בת 45, כן, אמי זאת, נפטרה, כאשר אני בטירונות שריון, היו לי שישה אחים, אחות אחת, ואבא הוא זה שצריך לטפל בכולם, כמובן שאני הייתי אח הבכור בבית, פרט לאחותי, ואני הייתי ברמת הגולן כמובן. מי שקצת שמע על רמת הגולן לפני מלחמת יום הכיפורים, הייתה כאן מלחמת התשה, מלחמה די קשה גם כן, אבל לשמחתנו, ידנו תמיד הייתה על העליונה בקרת שריונאות, היינו משמידים די הרבה טנקים, והייתה לנו מסורת בחטיבה שכל שכל שישה חודשים בערך היינו עורכים, מפקד החטיבה היה עורך מסיבה חטיבתית בחוף התכלת בפריה, והיה מחלק שמפניות לאותם צוותים שהשמידו אותם כסורים, ותדעו לכם שהייתה נשפכת המון שמפניה. עכשיו, אני רוצה לציין עוד דבר, עבורי בכל אופן, כל העניין החל כאשר בחודש ספטמבר של 73, אני הייתי בקו ברמת הגולן, כן, באזור הזה בערך, כן, אזור של 116 ליד צומת רפיד, משולש רפיד, ועבורי כל העניין החל כאשר בחודש ספטמבר של 73 מודיע מוצב החרמון על התרוממות של מיגים סורים בנמל התעופה של דמשק, מה שעושה חיל האוויר הממזר שלנו, כמובן יעקבי, ושולח מטוס בודד אחד לאורך הקווים של רמת הגולן, המגיעים הסורים, רואים טרף קל, מתחילים לנהל אחר המדף, והמטוס הבודד הזה מוביל את כל המגיעים הסורים האלה לכיוון חופי לבנון מול חופי בירות, במקביל חיל האוויר שולח מטוסים נוספים לאורך החופים של הים התיכון לכיוון חופי בירות, ושם המגיעים הסורים לא מרגישים איך הם נופלים למלכודת של חיל האוויר, ושם תוך כדי קרב אוויר-אוויר, חיל האוויר מפיל 13 מיגים סורים, לנו מופל מטוס אחד, גם כן, כמובן הייתה תחרות בינינו לבין הסורים, מי מצליח להוציא את הטייסים, ובמקביל מתפתח יום קרב לאורך הגזרה של רמת הגולן, שבו החטיבה שלי משמידה 14 טנקים סורים, מפלה ענקית לסורים, כבוד, ממש פלנו אותם, לכן ידענו שהסורים לא יבלגו על המפלה הזאת, הם יהיו חייבים לעשות משהו מסוים, וכל הידיעות המודיעיניות דיברו על כך, שהסורים ינסו לבצע איזה מכתב כלשהו, באזור שהם משולש לפיד,
כן, משולש לפיד שחודר פנימה, ולא חשוב כמה חיילים עלולים להרג להם כתוצאה מהתגובה הזאת, ולעלות הכבוד שלהם בחזרה, אבל ידענו שיקרה משהו, והתכוננו רק לזה, בין ראש השנה, ואני הייתי בקו באותו זמן, באזור של 116, מצפון לתלסקי, מצפון לרמת מגשימים, בין ראש השנה ליום כיפור, מגיע לנו הקמן החטיבתי, קצין המודיעין החטיבתי, והתחיל לרצות לנו על הגזרה הסורית, מה יש מולנו, והוא זורק לנו מספרים כמו דיוויזיה 65, דיוויזיה 12, וכל דיוויזיה הזאת זה בערך 400 טנקים. ותארו לכם שמיכו שנייה ממרכז רמת הגולן דרומה, בערך 800 טנקים, ומולם עומדים סך הכל פלוגה וחצי בערך, כן, שיושבים בקו, ובואו נגיד 15 טנקים. כן, מפקדת הפלוגה שלי יושבת בצוחדר עם 5 טנקים, מחלקה נוספת שלי, מחלקה 2-1, יושבת בקודקוד של משולש לפיד, ומחלקה נוספת, מחלקה 3, יושבת מצפון לתלסקי, מצפון לתלסקי, עם סך הכל עוד 3 טנקים. תראו לכם כמות כזאת של כוחות שיושבים מול 800 טנקים. אנחנו, איך ששמענו את הקטין המודיעין החטיבתי הזה, מיד ממש פרצנו עליו, כן? מיד שאלנו אותו, תגיד לי, אבל איך אנחנו מתמודדים בפני המסה הזאת של הכוחות הסורים? הוא אומר לנו, חבר'ה, אתם טנקיסטים טובים, תצפו להחזיק מעמד עד שיגיעו המילואים, יהיה בסדר, יהיה בסדר, אנחנו תמיד שומעים במדינת ישראל, יהיה בסדר, יהיה בסדר, וכמעט כלום לא בסדר. אבל אמרנו לעצמי שטויות, אני... כמובן שניסיתי לבלבל לו את המוח, כי הייתי 6 חודשים לפני השחרור שלי, המשכתי לבלבל לו את המוח, שמה, המסר הזה יגיע לפיקוד, לאיזשהו מקום, אולי יש לכל אלינו לפקד תגבורת, עוד פלוגת טנקים אחת. אבל לדבר לקירות היה יותר טוב מאשר לדבר עליו. אני אמרתי לעצמי שטויות, אני גם ככה משתחרר עוד 6 חודשים, אין, לא תפרוט שום מלחמה, שום דבר, אני פעם אני אשתתף במלחמה, אולי זה יהיה במילואים שלי, ועזבתי את העניין. ערב יום כיפור, כוננות כלשהי, של חיילי הנדסה שצריכים למקש את פיל הנפט, עניינים, שום דבר לא קרה, כמובן ישנו עם תדלים, בקלים בתוך הטנקים, מוכנים לכל יציאה. בוקר, יום שבת, כן, בוקר, יום כיפור, עשינו כוננות שחר, 5 בבוקר, וכמובן שאיננו את הטנקים, בדקנו שהכל בסדר, כל החבר'ה שנכנסו לתוך הביטן שלי, כדי לעשות את התפילת יום כיפור, היינו בסך הכל 3 טנקים בחניון הטנקים. נכנסנו לביטנים כדי לעשות את התפילת יום כיפור, אני לא חסיד גדול של תפילות כמובן, אבל בשביל הכבוד לחבר'ה שלי, נכנסתי פנימה כדי לעשות יחד איתם את התפילת יום כיפור, בערך בשעה 10 נשברתי, ויצאתי החוצה, לקחתי מזרון צוות מהטנק שלי, ונשקפתי מתחת לגגון של הצריף שלי, כמו שהחבר'ה מתפללים, כאשר המבט שלי מופנה לכיוון, צפון לכיוון מול תל פארס, התל הכי גבוה באזור, וכמובן שישנתי טוב, אבל בערך, ב5-2 בערך, אני פוקח את העיניים שלי לכל התפוצצויות מסביבי, ארטילריה רצחנית של הסורים, ואני, איך שפוקח את העיניים שלי, המבט שלי נופל על המורדות המזרחים של תלסקי, פטריות אשן שחור מתרוממות באוויר, ואני מיד רץ לתוך הביטן לחבר'ה שלי, אני צועק להם, חבר'ה, יום קרב, תרגולת שלי, יש לנו תרגולת של יום קרב, עדיין חשבנו שזה יום קרב. יש לנו תרגולת של יום קרב, עולים לטנקים, תופסים עמדות, משמידים טנקים סורים, מביאים כמה שמפניות, וזה נגמר היום קרב. ובאמת, תוך 20 שניות היינו בתוך הטנקים, עלינו על ציר המערכת, פרצנו את גדר המערכת, והמשימה שלנו להגן, על מוצב אחיר 116, וחבר'ה, מי שיספר לכם שמשעות הצהריים פרצו טנקים סוריים לשטחי רמת הגולן ביום כיפור, משקר, לא פרצו טנקים, אלא רק הארטילריה ריקחה וריקחה וריקחה, לנו אין מה לעשות הרבה נגד הארטילריה הסורית. עד לשעות הערב המתנו לטנקים הסוריים, כמובן כבר חשבנו שהתייאשנו, אין יותר שמפניות, אבל הטנקים הראשונים שהופיעו, הופיעו פשוט בשעות הדמדומים, כן, בשעות ממש בזמן השקיעה,
אלה היו קורבנות הראשונים שלנו, ועליהם מוצאנו את כל העצבים שלנו, על כל טנק סורי כזה, ירינו בין 7-8 פגזים, וזו טעות ענקית שעשינו, כי לא ידענו עדיין לא ידענו שזאת מלחמה. כמובן שאהבנו מאוד לראות את הטנקים הסורים מתפרקים באוויר, עד אז לא היינו עוזבים אותם, והם בזבזנו תחמושת יקרה. כמובן שחשבנו שזהו נגמר, וכאשר כבר יותר חושב, פתאום הודיע לנו מפקד המוצב נחלאי בשם יוסי גור, מ-116 מוצב 116, על איזה 30 טנקים סורים שנעים מצפון לו על הדרך הרומית, מיד אנחנו משפרים עמדות לאחור, ואנחנו מבקשים ממנו, תרים לנו פצצות תאורה ברגע שנבקש, כי כל נושא לוחמת לילה היה מאוד חלש בצהל. לכן ביקשנו ממנו להרים לנו פצצות תאורה, ואנחנו נטפל בטנקים. ואנחנו סך הכל 3 טנקים, כן? והטנקים האלה, הוא מדווח לנו על פריצת גדר המערכת, הטנקים האלה עולים על ציר המערכת, והם מתחילים להדרים על ציר המערכת לכיוון דרום, והממם שלי, יואב יקיר, זכרונו לברכה, בשקט, בשקט, בלי שום פאניקה, נותן לטנקים האלה לעבור את קו הטנקים שלנו, 250-300 מטר מאיתנו, איך שאחרון הטנקים שלהם עובר את קו הטנקים שלנו, מיד אנחנו מבקשים, תרים את הפצצות תאורה, ברגע שנפתחו פצצות תאורה, הייתם צריכים לראות את הטנקים הסורים האלה, איך הם מתברברים בשטח, מנסים לברוח ימינה, בצד ימין יש להם את הבולדרים, את תפילי הבזלת של הגולן, בצד שמאל יש להם את גדר המערכת, ואז כמו בתרגול הטנקים, מהסוף להתחלה, עשינו את הוויש הראשון, מה שנדלק נדלק, מה שלא נדלק, עשינו את הוויש השני, 30 לפידים בוערים על ציר המערכת, יותר מאוחר מפקד המוצב מודיע לנו עוד איזה 10 טנקים שחודרים פנימה, עוד אחר כך עוד 8 טנקים שחודרים פנימה, אחר כך הוא מודיע לנו עד 11 טנקים שחודרים פנימה, כמובן שהשמדנו את כל החטיבה הסורית, מתברר בדיעבד שזו הייתה חטיבת טנקים סורית, שהמשימה שלה הייתה להכין את דרום רמת הגולן לקראת הכוחות הבאים שלהם, ואנחנו פשוט שיבשנו להם את כל התוכניות, כל שעות הלילה הם לא העיזו להתקרב לכיוון רמת מגשימים, תל צקי או משהו כזה, אלא רק צפונה, הניחו מערבים של, הניחו טנקי גישור על תעלות הנומתת, ופשוט חסמו את הכביש יותר צפונה מאיתנו, כי הם הבינו שיושבת מולם כאילו איזה חטיבת טנקים, ופשוט עושה בהם שמות, לכן בשעות הלילה הם לא העיזו להתקרב עם טנקים אלינו, עשינו את כל העבודה, לנו אזלת תחמושת, אנחנו מבקשים תגבורת, משהו, שום דבר, אנחנו מסך הכל 3 טנקים. בשלב מסוים, אין לנו תחמושת, והממם שלי, יואב יקיר זכרונו לברכה, מפקד המחלקה שלי, שמאוד הוקרתי אותו, מאוד אהבתי אותו, מה שהוא עושה, יורה על נמתתים סורים, כן, נגמשים סורים, טנקים סורים, עם מקלע מפקד שלו, עם חצי גוף שלו בחוץ, והסורים מזהים את היציאות שלו, את הנוטבים שלו, ובכינון ישיר פוגעים לו בחזה, והבחור נהרג ונופל לתוך הצריח, ואז אנחנו מתבקשים להגיע לתל צקי, להתחמש בפגזים מהטנק הפגוע של חטיבה 7, שנמצא שם, ואנחנו דוהרים לאחור כמו מטורפים, שמה הסורים מבצעים אחרנו מרדף כלשהו, אבל לא היה שום מרדף, שום דבר, תוך כדי כך, זה היה בשעה בערך 12:30, 1 בלילה, תוך כדי כך שאנחנו מטפסים למעלה לתל צקי, טנק של המפקד המחלקה שלי, שמאוד אהבתי אותו, מאוד הוקרתי אותו, עולה על אחד הבולדרים ופשוט קורע את השרשרת שלו, ואז אני מתבקש, היות והייתי טנק סמל, להיכנס לאותו טנק כדי לקחת את המכשיר קשר שלו. אני מהטנק שלי עולה לטנק ההוא, מעליי ארטילריה רצחנית, אש מקלעים של הקומנדו הסורי שיושב לאלף ומסולת קרובה, פשוט טירוף אחד גדול, ואני צריך להביא את המכשיר קשר. אני קופץ מהטנק שלי לטנק שלו, הדבר הראשון שאני עושה, זה קודם כל לראות מה קורה עם הממם שלי, מפקד המחלקה שלי, שאהבתי אותו מאוד, ואני רואה את הגופה שלו קשורה לכיסא המפקד, והדבר הראשון, ההחלטה הראשונה שאני מחליט לעשות, לא חשוב מה אומר המפקד שלי, דבר ראשון, לקחת את הגופה שלו, לא להשאיר אותה בתוך הטנק, אלא לקחת אותה יחד איתי, ואני מבקש מהתוכן שלו, לדחוף את הגופה שלו מלמטה דרך הנעליים, ואני מושך את הסרבל טנקיסטים שלו,
החוצה, ותוך כדי כך, עם כל הבלגן שיש לי מעל הראש שלי, אני חושב לעצמי, איך אני אזכור את המפקד הזה כל החיים שלי? וכי פשוט אני הייתי, עדיין כמעט נחשבתי לעולה חדש, כן? אמי נפטרה בת 45, והמפקד המחלקה הזה היה הולך לבדוק את המצב של האחים שלי, יתנו כסף כיס, הוא היה נותן לאחים שלי בחופשות שלו. לכן, שאלתי את עצמי, איך אני אזכור את המפקד הזה כל החיים שלי, שאני לא אשכח אותו. ובאותו רגע, אני נותר לעצמי נדר, שאם אני יוצא מהמלחמה הזאת, אני מתחתן, בן הראשון שנולד לי, אני קורא לו על שם הממם הזה, יואב. ותדעו לכם שחודש וחצי אחרי שחזרתי מהשבי הסורי, התחתנתי עם מילנה אשתי, ואחרי שנה נולד לנו הבן הבכור, והבן הבכור שלי נקרא על שם יואב יקיר, אבא שלו היה סנדק של הבן הבכור שלי. עכשיו, אנחנו כמובן, אחרי שלקחתי את המכשיר קשר, עולים למעלה לטלטקי, ושם גם כן בלגן אחד גדול, והמשימה שלנו זה לקחת פגזים מהטנק הפגוע של חטיבה 7, ואני טנק קשר בתוך הטנק, אני שוב קופץ לטנק ההוא כדי לקחת את הפגזים, אני נותן מבט לכיוון למטה בתוך הבטן של הטנק, פשוט זוועה אחת גדולה, חתיכות של גופות אדם מרצחות בפנים, ואני לא רוצה להיכנס פנימה, אבל פתאום איזה פגז ארטילרי סורי שרק לי מעל הראש שלי, בית ברירה, קפצתי פנימה, סגרתי את המדפים, ואני בוחר להשמיד את הפגזים, מעביר את הפגזים לטנק שלי, עשינו איזה שרשרת כלשהי, והמשימה שלנו הייתה לחזור בחזרה להמשך לחימה לכיוון 116. ואז תוך כדי כך שאנחנו מנסים לרדת למטה, מצרף אלינו עוד איזה טנק אחד של חטיבה 7, סמגת של חטיבה 7, רב סרן דניאל פסח, ואנחנו, המשימה שלנו לחזור בחזרה לאותם העמדות, אבל הוא נותן לנו פקודה בשום אופן, אתם לא יוצאים לאותו שטח, אתם באים אחריי, וזו הטעות הגדולה שעשינו, כאשר ירדנו למטה עם השלושה טנקים האלה, פתאום הסמגד הזה נעצר בצומת הטי, כן, הכביש הראשי, שמחבר את צומת ג'וחדר, את חושניה, כן, לרמת מגשימים, כן, הוא פשוט נעמד בצומת הטי, ומעליו אנשי קומדו סורי, ממש טווח כמעט אפס. וכאשר הבן אדם נעצר, אנחנו מיד שומעים אותו, מה פתאום אתה נעצר? הוא אומר לנו, אני מחכה להוראות של המגד שלי. אנחנו מיד אומרים לו, אבל איזה מגד, מה המגד? הכלל הראשון בשריון, זה קודם כל תברח מהשטח, אוקיי? אחר כך תתחיל להתארגן. הבן אדם לא מוכן לשמוע, ותוך כדי כך הוא חוטף RPG במנוע שלו, אני חוטף RPG במנוע, תרגול הצריפה במנוע, והטנק נע איזה מטר, לא יכול לזוז, והבחור הזה, הסמגד הזה, פשוט עולה על הטנק הקשיר היחיד שנשאר, ואני לא מתבייש לומר, הסמגד הזה מחטיבה 7, פשוט עוקב את הטנק שלו ובורח לנו משם, זה היה בשעה 2:30-3 לפנות בוקר, בורח לנו משם, ואנחנו נשארנו תקועים מול הקומדו סורים, מנהלים אש עד לשעות הבוקר, אני זוכר שרוקנתי איזה 26 ארגזי פעולה של מקלה 0-3, כל ארגז פעולה זה 250 כדורים, תעשו כמה ירינו, עד לשעות הבוקר, בשעה בערך 6:30-7 בבוקר, אנחנו מזהים איזה 3 BTRים. עכשיו, כשאתה אומר BTR, זה נגמש סובייטי. מי שמשתמש בנגמשים הסובייטים זה הסורים. אנחנו מזהים אותם במרחק של איזה 500 מטר, מגיעים מכיוון רמת מגשימים, ואנחנו מצודדים לכיוון אותם נגמשים כדי להשמיד אותם. אבל הנהג צועק לנו בקשר פנים, בטירוף כזה, כן? הוא אומר, חבר'ה, לא יכול להיות, לא יכול להיות. אלה, בואו נעשה זיהוי כוחותינו. ואנחנו מנסים לסתום לו את הפה, אבל הוא לא מוכן לשתוק, ובאמת, הוצאנו מטעת גלים, דגלי כחול לבן, ונפנפנו, מתברר שגם הם נפנפו לנו בדגלי כחול לבן, מתברר שאלה היו נחלאים מגדוד 50, שנשלחו מאל על, המגד היה יאיה, יורם יאיר, ששלח איזה 3 נגמשים כדי לעזור לנו להילחם שם, וכמובן שמאוד שמחנו, סוף כל סוף הגיע איזה כוח כלשהו, ואז, מה שקורה כאן,
ששני נגמשים נכנסים בינו לבין המסולת, פורקים את ה-16 לוחמים, ואני את כל המחזה הזה אני רואה מול העיניים שלי, כי אני בתעת העם קשר, אני עם ראש בחוד, ואני רואה שני נגמשים נכנסים בינו לבין המסולת, פורקים את זה 20 לוחמים, איזה 16 לוחמים, והם מנסים לטפס למעלה, חבר'ה נהרגים, חבר'ה נפצעים, אחד מנסה לדחוף את השני כדי להמשיך להילחם, אבל שום דבר לא עוזר, חבר'ה נהרגים, נפצעים, המון חבר'ה נהרגו שם, ואני כאשר רואה את המצב הזה, את הנגמש השלישי, אני מכוון אותו שימשיך עם הכביש ויבוא מאחורי המסולת הזו. חשבתי שזה עשיתי משהו בחוכמה, אבל כאשר הנגמש הזה עובר את בריכת המים שיש שם ליד המסולת, כן, חיכו להם שני אנשי קומנדו סורים והמפקד שם לא שם לב, והנגמש הזה חוטף שני RPG, ומתוך 8 לוחמים שהיו בפנים, 6 נשרפים חיים, ורק שני חבר'ה יוצאים החוצה, אחד מהם הוא יאיר פלג'ון, יושב ראש מועצה אזורית חוף אשקלון לשעבר, ועוד אחד, ותוך כדי כך שקורה כל המצב הזה, אני מזהה מעבר לכביש, מישהו, איזה בחור, מתרומם, איזה חייל מתרומם, ורץ אלינו לכיוון הטנק שלנו, מבקש מאיתנו, חבר'ה, תעזרו לנו, שלנו פצוע מעבר לכביש. אני בצבא תמיד התנדבתי, לא יודע, כנראה אני די פסיכי בשביל זה, ועשיתי את כל הדברים, תמיד להתנדב. ואז אני מבקש מהמפקד הטנק שלי, ניר עתיר, ניר, אני יורד, 10 דקות, אני הולך לחבוש את הבחור ואני חוזר. הבן אדם לא מוכן, בשום אופן, זאת פקודה, אתה נשאר פה. הבן אדם לא מוכן לתת לי, אני בניגוד לפקודה שלו. קפצתי מהטנק, רצתי, חציתי את הכביש, מעבר לכביש שכב בחור בשם קובי אריאל, כמובן, קובי מכיר אותו, חשבו אותו לטייס כמובן, אבל הוא היה גם כן בצינוק איזה 5 חודשים. עכשיו, אני רץ כדי לחבוש את הבחור הזה, אני מגיע אליו, הוא שוכב במרחק של 5-6 מטר, 10 מטר מהכביש בערך, ואני מבקש, יחד איתו עוד חבר אחד, אני מבקש מהם תחבושת אישיות, לחבר'ה האלה לא יהיו תחבושת אישיות, אני מוציא את התחבושת האישית שלי, ואיכשהו עשיתי משהו פרוויזורי, לקחתי את כל הפטע שלו, כן, כל הבשר, הכל הכנסתי פנימה וחבשתי אותו, ועשיתי משהו פרוויזורי. כאשר סיימתי לחבוש את הבחור, אני אומר להם, חבר'ה, זהו, אני יותר לא יכול לעזור לכם, אני קם כדי לחזור בחזרה לטנק שלי, אבל כאשר אני קם, אני קם ונותן מבט לכיוון צפון, עם המשך הכביש, כאשר אני נותן מבט לכיוון המשך הכביש, אני רואה מולי על הכביש טנקים, אני אמרתי, אני שמחתי מאוד כמובן, אני אמרתי, הנה הטנקים הישראלים, הנה הטנקים המילואים שלנו הגיעו, כמובן שבשמחה רציתי לגשת לטנקים האלה, אבל אני הסתובבתי חזרה לכיוון אותם החבר'ה, אמרתי להם, חבר'ה, הנה המילואים שלנו הגיעו, אני הולך להודיע להם, לעדכן אותם שאתם פה ושיעזרו לכם, ואני הולך לטנק שלי, כי לנו גם יש משימה. ואני, אחרי שאני מסתובב, פעם שנייה, כן, נותן את המבט השני, עם המשך הכביש כשרה, כאשר הטנקים האלה כבר התקרבו יותר, ואני פתאום חשכו עיניי, אני קופה במקום, מתברר שאני רואה כתובות ערביות, דגלים סורים מעל הצריכים שלהם, גוריאנוב זה מקלע מפקד על הצריכים שלהם, טנקים סורים, ובאותו רגע אני פשוט השלמתי עם המוות שלי, אני לא יכול לראות כדי לחתות את הכביש, אלא השלמתי עם המוות שלי, ואני במרחק של אולי 7-8-10 מטר מהכביש בקושי, כן? טנק בגובה של 3 מטר, אין דבר כזה שלא יראו אותנו. אני, רק כדי לא לראות איך אני נרצח על ידי הסורים האלה, דוחף את הפרצופים של אותם שני שריונרים באדמה, ואני עם הפרצוף באדמה, ומחכה, והצמורמורת בגוף, אני קופה במקום, הטנקים האלה מתקרבים, טנק ראשון מגיע, הכל רועד, מסביב, אני פשוט מקווץ את הגוף שלי כדי לחטוף את הצרור של הגוריאנובים שלהם, טנק ראשון עובר, לא יורה, טנק שני, אותו דבר, אותה צמורמרת, אותו פחד מוות, לא יורה, טנק שלישי, רביעי, חמישי, שישי, 10 טנק, ואני כל הזמן, כמובן, לא מסתכל למעלה, לא שום דבר, חושב רק על האחים שלי,
שמה, מי יטפל בהם, כי אני הייתי אחר בכל, וביקשתי מהם סליחה, השלמתי עם המוות שלי כמובן, עשר הטנקים עוברים מעליי, ולא יורים. ואז כאשר הטנקים האלה עברו, נסעו לכיוון רמת מגשימים, אני רץ לטנק שלי, מבקש מניר עתיר, המתק שלי, בוא נתחיל להשמיד את הטנקים האלה, הוא אומר לו, בשום אופן, לא, אנחנו לא יכולים לראות, כי לא יכולים לתפוס עמדות, אבל הודעתי לפיקוד, שולחים אלינו שני מטוסי סקאיו, מטוסי חיל האוויר, ואין יותר טוב מזה, נכון? ואז באמת מגיעים, שימו לב לתופעה, שלושה טנקים פגועים לרוחב השביל, עשרה טנקים סורים נעים, כמו ביום עצמאות בשדרה, על הכביש הראשי לכיוון רמת מגשימים, ועל מי המטוסים האלה יורים? עלינו, הם מתקרבים לכיוון שלנו ותופרים לכיוון שלושת הטנקים שלנו, איך שאנחנו רואים שהם מתקרבים לכיוון שלנו תוך כדי כך שהם יורים, אנחנו מיד סוגרים את המדפים, נותנים להם לעשות את היעף הראשון, ואז אנחנו פותחים את המדפים, הם עושים את היעף השני, שוב יורים עלינו, פתח סגור, פתח סגור, עד חמש פעמים, פעם שישית כבר אמרנו, רגע, אנחנו חייל צה"ל או לא חייל צה"ל. מיד החלטנו לצאת כל הצוות לצריח, מוצאנו מיטת גלים את כל הצבעים השונים של הדגלונים, ואנחנו מנופפים, כן, תוך כדי ריקוד על הצריח, מנופפים ומסמנים לכיוון דרום, לכיוון דרום, לכיוון רמת מגשימים, ובאמת הם טסו לכיוון דרום, זיהו אותנו, הם טסו לכיוון עשרת הטנקים, כאשר עשרת הטנקים מעקפים את רמת המגשימים, אנחנו מזהים שהמטוסים האלה זרקו איזה שתי פצצות, נעלמים לנו מהעיניים, שלושה טנקים סורים, ושני המטוסים האלה מתפוצצים באוויר. ובאותו רגע קיבלנו הוראה לעלות להוראת פינוי של הטנק, ולעלות לבונקר של תל סאקי. ואני בשעות הלילה ראיתי את הבונקר הזה, זה כמו בונקר עכברים, זה סך הכל בונקר של אולי יכול להכין חמישה, שישה אנשים, כן, הבונקר הזה שימש כבונקר תצפית לנחלאים בגדוד 50, בפיקודו של סגן מנחם בכר. אני כמובן שסירבתי, לא רציתי לעלות, כי ידעתי שאם אני עולה למעלה, אני הולך להיערך כמו עכבר בפנים, לכן ביקשתי מהמתק שלי, ניר עתיר, אני בשום אופן לא רוצה לעלות, זאת פקודה ופקודה ופקודה, שני חבר'ה תופסים לי את הרגליים, את הידיים, ושולפים אותי החוצה, אני בשלב כלשהו נכנע להם, מבקש מהם, תנו לי לפחות לקחת קצת תחמושת, ואז עליתי חזרה, לקחתי שישה רימונים את הנשק שלי, ואנחנו עולים למעלה, ונכנסים פנימה לתוך הבונקר הזה. חבר'ה, זה מחזה קשה מאוד. אני פשוט, פעם ראשונה אני רואה גופות של חבר'ה שלנו, זה לדרוך על הגופות שלנו ולהיכנס פנימה לתוך הבונקר. בתוך הבונקר הזה בערך 30 חבר'ה שרובם פצועים די קשה, ומי שמנהל את העניינים זה בחור בשם סגן מנחם בכר, ואין לך מקום כדי לשבת, ואני נעמדתי ממש מול המסדרון, אשר בצד ימין שלנו נמצא הנגמ"ש של הנחלאים, ה-BTR כלשהו, בפתח יש רק איזה מעבר קטן אחד לצאת החוצה, ואני נעמדתי אחרי איזה בחור מסוים של הפלוגה שלי, בחור בשם שלום חימה. מנחם אנסבכר, כמובן שצפו בתוך הבונקר, כולם עומדים, ומנחם אנסבכר בחור דתי, המורל מאוד נמוך בתוך הבונקר, מנחם אנסבכר רואה את המורל, דבר ראשון שהוא עושה להיות והוא בחור דתי, מוציא ספר תהילים מכיס שמאל שלו, וקורא את פרק בתהילים, חבר'ה דתיים, לא דתיים, כולם עונים באמן, אחר כך הוא אומר, חבר'ה, אנחנו נצא מכאן, השריונרים של חטיבה 7, של 188, הנחלאים, כולנו ביחד, נצא מכאן, נסתיים המלחמה, נעשה איזה חפלה גדולה בתל אביב, מבטיח לנו חפלה גדולה בתל אביב, ובשלב מסוים פתאום הייתה איזה דממת מוות כלשהי בתוך הבונקר, ושני הלוחמים שהיו בפתחים של הבונקר, פתאום רצים פנימה, איזה פאניקה כלשהי, ופתאום מצד, מהפתח המערבי, נזרק איזה רימון, היה איזה פיצוץ, וכל החבר'ה שהיו, שעמדו מסביבי, כולם נשכבו על הרצפה, ואני היחיד שעומד, די מבולבל, מחכה להוראות מה לעשות, פתאום אני שומע את מנחם אנסבכר, חבר'ה, מי שיכול לצאת החוצה שיצא, ויגיד לסורים שאנחנו נכנעים. ומי עומד? היחיד שעומד, זה אני. אין מה לעשות, ולפני שהסורים
ימשיכו לשליף עוד רימונים. מי שחטף את כל הרסיסים של הרימון ואת הצרורות ירי, זה היה בחור בשם שלום חימה. אני חטפתי, אני לא הרגשתי בהתחלה, כן? אבל חטפתי כדור בקרצון שמאל, חטפתי רסיסים על הראש, ויש לי עוד רסיס בתוך העין שלא מסתכלים להוציא אותו, אבל לא הרגשתי כלום, הייתי עדיין בהלם, והיחיד שיכול לתת, היחיד שעומד זה אני, אין מה לעשות. ותוך כדי כך קיבלתי החלטה לצאת החוצה לסורים, ולנסות משהו. אני יודע שאני, כאשר אני הכרתי את הסורים ממאה הקרבות שלנו, הם קודם כל יורים, אחר כך שואלים שאלות. אבל אין מה לעשות, זאת הברירה היחידה שנשארה לי. ואז מה שאני עושה, את הששת הרימונים שלי אני משאיר על הרצפה של הבונקר, את הנשק שלי אני משאיר פנימה, ואני יוצא החוצה בכיוון הפתח המערבי, לכיוון ה-BTR, הנגמש שנמצא בפתח של הבונקר, ואני הולך לאורך הנגמש, ואני מחפש את הסורים, איפה אתם, איפה אתם, איפה אתם, ופתאום צצים לי שני סורים, כל היתר מחפים עליהם מאחורי הסלעים שהיו מול הבונקר, וכמובן סורי אחד נמצא במרחק של 5-6 מטר ממני, קלצ'יקוב מקוון אליי, השני במרחק של בין 7 ל-10 מטר באלכסון ממני, הסורי שהיה מולי, כמובן אני רואה אותו, את העיניים שלו מסתובבות לכל מיני כיוונים, כזה מחפש כאילו, אני מכין לו איזה אמבוש כלשהו, מסתכל בפאניקה כזאת כלפי מעלה לכל מיני כיוונים, אבל לא היה שום אמבוש, שום דבר, ואז כאשר הוא רואה שאין שום אמבוש, מסתכל לכיוון שלי, והוא עושה לי תנועה כזאת, כאילו, תתקרב, אין עם היד, תתקרב. אני רואה את העיניים שלו, המפוחדות, כן? וזה נראה לי משהו חשוב. זה 5-6 מטר ממני, והוא מפוחד, לא יכול להיות, משהו לא מסתדר לי. ואז החלטתי להסתכל על האצבע שלו, שנמצאת על ההדק של הקלצ'ניקוב, באותו רגע שאני רואה את האצבע שלו, סוחט את ההדק של הקלצ'ניקוב, אני פשוט מטה את הגוף שלי לכיוון שמאל ככה בצורה כזאת, הצרור שנועד לי פגע באותו מקום שעמדתי לפני רגע. אני רואה את הסורי השני, גם כן, מתחיל בירי, ואז אני עושה תנועה כזאת, זז הצידה ומטה את החצי גוף שלי לאחור, כדורים שורקים לי מול הפרצוף, אני ראיתי שזה לא עסק, ולקחתי את עצמי בחזרה, ולא העזתי להיכנס פנימה לתוך הבונקר, כי ידעתי שאם אני נכנס פנימה לתוך הבונקר, אלה ישקלו פנימה רימונים, ויחתלו את כולם, כולל אותי כמובן, לכן לא נכנסתי פנימה, ונעמדתי בין הדופן האחורית של הנגמש, ולבין הפתח של הבונקר, והמתנתי עד שהסורים הפסיקו את הירי. וכאשר הם הפסיקו את הירי, לא יודע איך, כנראה שאני מטומטם, לא יודע מה, אבל החלטתי לצאת החוצה, ופשוט שוב נעמד מול הסורים האלה, עם הידיים המורמות שלי, והסורי שהתחיל בירי, עושה לי תנועה כזאת, כאילו שואל כמה אנחנו בפנים ולתוך הבונקר. תארו לכם שאני עושה תנועה של 3 פעמים 10, כן, 30 חבר'ה, ככל שכן פצועים, הם השחילו פנימה רימונים, יחס את כולם, כולל אותי כמובן, ובאותו רגע פשוט אני שניות. חשבתי על איזה מספר הגיוני כלשהו, והמספר ההגיוני שיצא לי באותו רגע, זה פשוט 4. למה 4? צוות טנק. אני עושה להם פלטה, חלס, ואני האחד שנשארתי. האמינו לי או לא האמינו לי, אבל באותו רגע פשוט קניתי אותם, ואז הם מסמנים לי לרדת למטה, ואז גם, כן, התחלתי להרגיש את הכאבים בקרצון שמאל שלי, פשוט כאבת תופת, לא יכול להניח את הרגל, כל הראש, הכל שרף לי, העיניים שרפו לי, כתוצאה מהרצפת רימון שחטפתי, ועל רגל אחד אני מתחיל לרדת למטה, ואני שומע את החיילים הסורים, כולם עוזבים את הבונקר ונעים אחריי, וכל הזמן צועקים, תיירת, תיירת, ושירי לכת ועניינים, לא ידעתי מה זה תיירת, כן? אני חשבתי שצוחקים עליי, אומרים, תייר ותייר ותייר, הם תפסו תייר, כן? צוחקים עליי, ואני יורד למטה, אני רואה גם נגמש סורי שממתין למטה, מעלים אותי למעלה לנגמש הסורי, חבר'ה, הימחים שלהם כל כך מסודרים, ראיתי את הנגמש,
הסורי כל כך מסודר, מתוקתק, כמו בית מרקחת, עדיין כל המכשירים בתוך ניילונים, אני נכנס עם כל הדם שלי, ופשוט מלכלך להם את כל הרצפה, כל הרצפה מלאה בדם, ואני מלכלך להם את המכשירים, את כל הניילונים, ואנחנו מתחילים לנסוע לכיוון צפונה, על לאורך הכביש, ותוך כדי כך, אני צועק להם לסורים, כן, אני חשבתי שאני יושב בתוך הסלון של הבית שלי, כן, יחד איתי היו עוד איזה שני שבועים, סרן דני לוין, שהיה מפה של אותה פלוגת טנקים שהייתה אמורה להגיע אלינו, ויואב בן דוד, הנהג שלו, ואני חשבתי שאני יושב בתוך הסלון של הבית שלי, ואני מיד מתחיל לשאול אותם כל מיני שאלות, עניינים, פתאום אני חוטף את הקאט של קלצ'יקו באורך, מבקשים ממני לשתוק, אני כמובן ששותק, אבל מצד שני, כל נגיעה לרצפה של הנגמש, זה כאבת פרופית, כי הקרצול שלי מרוסק, ואני צורק להם דוקטור, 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 הם עוצרים באיזה, בשלב מסוים, ליד הכביש, משכיבים אותי, על, וכמובן מוצאים אותי, שולפים אותי החוצה, ומשכיבים אותי על איזה רמפה כלשהי, כאשר העיניים שלי לכיוון השמיים. כאשר העיניים שלי לכיוון השמיים, אני פשוט אמרתי קדיש על מדינת ישראל, ראיתי את מטוס חיל האוויר מתפוצצים באוויר, ממש כמו זבובים, זה היה פשוט מחזה קשה מאוד, אחרי כל מטוס ישראלי הזה, 10-12 טילים, כל האקרובטיקות שמנסים לעשות את הטייסים, אחד הטילים פוגע במטוס, המטוס מתפוצץ, הטייסים מנסים לצנוח, הסורים יורים עליהם באוויר, זה פשוט מחזה שאמרתי, באמת קדיש על מדינת ישראל, אחרי שחפשו אותי, לקחו אותי חזרה, ראיתי את תוצאות הלחימה שלי, ועברתי דרך חניון הטנקים שלי, כל החניון שוכב על הרצפה, וראיתי את תוצאות הלחימה, ואני רוצה להגיד שאני לפחות הרגשתי שאני במלחמה הזאת עשיתי משהו, השמדנו את החטיבה הסורית שבלמנו אותה עם השלושה טנקים שלנו, ובנוסף לזה, גם השמדנו די הרבה חירניקים ונגמשים של הסורים, ראיתי שם, ירינו את פגזי הזרחן שלנו שם, וראיתי את התוצאות של פגזי הזרחן האלה, ראיתי ממש מאות סורים גוססים בשטח, זה פשוט כל הגוף שלהם שרוף. אחר כך המשכנו הלאה ולקחו אותי לאזור של מעבר הגבול, לא הכניסו אותי דרך 116 דרך רומית, אלא המשכנו יותר צפונה, כאשר אני מתקרב לאחת העמדות באזור הצפון, באזור הרפיד, עכשיו, בצד שמאל שלי אני רואה איזה 4 טנקים של הפלוגה שלי, כן? אני רואה את הוונוס, את ה-V, שדהיתי שאלה טנקים שלנו, המעלה זה רמפה כלשהי מלמעלה, טווח של אולי 200 מטר בקושי, ונגמש סורי עובר מולם, ואני רואה את התותחים כלפי מטה. עכשיו שהטנקים האלה כבר הושמדו, אבל פתאום אני מרגיש שהנגמש שאני יושב בתוכו, פתאום קופץ לאוויר כתוצאה מההדף, והבנתי שאחד הטנקים שם ירה עלינו ופשוט פספס אותנו. פגז שני, בטוח שהיה פוגע בנו, הנגמש הזה מצליח לברוח מאיתנו, ופשוט אמרתי לעצמי, רגע, עכשיו בתל טאקי, לא יצליחו לחסל אותי, עכשיו הסורים לא יצליחו לחסל אותי, עכשיו החבר'ה שלי הולכים לחסל אותי, נצלתי פעם שלישית, נכנסנו לשטח הסורי, והגענו לאיזה שטח כלשהו של מחבלים של הצייקה, הנתמך על ידי הסורים, שם נתנו לנו לשתות מים, עניינים, העלו אותנו על רכבים, ומתחילים לנסוע לכיוון דמשק, הכפרים הסורים מנסים לחטוף אותנו ופשוט לבצע בנו לינץ' עם שבריות, יללות, עניינים, והחיילים הסורים צועקים להם, הדת הירת, הדת הירת, הדת הירת. אני לא יודע ערבית, מה זה תיירת, מה זה זה, רק כאשר אני ישבתי, חשבתי שהם צוחקים עליי ואומרים, הבאנו תיירים, הבאנו תיירים. ואז כאשר בשעות הלילה ישבתי מול חוקר סורי, בעברית צחה, יושב מולי ושואל לשמי דרגה יחידה, 8 חיילים סורים, די אנשי קומנדו שלהם כנראה, שומרים עליי, והסורי, החוקר הסורי שואל לשמי דרגה יחידה, ואני אומר להם, אני טנקיסט,
שריונר של חטיבה 188, עניינים. אז הוא אומר, מה הטנקיסט? לא יכול להיות. אני אומר לו, באמת, אני טנקיסט מחטיבה 188, אני מנסה לשכנע אותו, עניינים. הוא אומר, וואלה, אתה יודע מה? אם ידענו שאתה שריונר, היינו מחסלים אותך, אנחנו לא צריכים שריונרים, אנחנו צריכים טייסים. מתברר בדיעבד שהייתה להם, הם קיבלו הוראה מפורשת. לקחת לשבי טייסים ואנשי מודיעין, חיילים, לחסל בשטח. והיות והייתי עם סרבל טנקיסטים בצבע טורקיז כזה של טייסים, הם חשבו אותי לטייס, לכן השאירו אותי. ואז אמרו לי, וואלה, אם ידענו שאתה שריונר, היינו מחסלים אותך, אנחנו לא צריכים שריונרים, אנחנו צריכים טייסים. כמובן שמאוד נעלבתי ממה שהוא אמר, אבל השאלה החמישית שלו הייתה, עם איזה מפלגה אני מזדהה, וזה מה שהציל אותי. ותדעו לכם שמאוד חשוב. אז אני אומר לו, אני עם שלומית אלוני, כן, הייתי מאוד מעריך ומוקיר אותה, בגלל כל נושא של זכויות האזרח כמובן. אתה אומר, יפה. ומה דעתך על רקח, מפלגה קומוניסטית דה היום? אני אומר, גם כן, אני מת עליהם, אני אוהב אותם, אני מכבד אותם, אני זה ואני זה ואני זה. ממש מסכים לאידיאולוגיה וכל הדברים האלה. אז הוא אומר, יפה, כל הכבוד, אתה אחד משלנו. אני שומע את האחד משלנו הזה, היום כמובן את הדעות הפוליטיות שלו אני שיניתי בכלל כמה שיותר ימינה, ובנוסף לזה, כמובן, פתאום הוא התחיל לדאוג לי, האם מישהו יפיד לך, האם אתה צריך משהו ענייני, חבר'ה, יומיים לא אכלתי, איבדתי די הרבה דם, ביקשתי מהם אוכל, הייתי מאוד רעב, ביקשתי מהם אוכל, באמת מביאים לי איזה טס נחושת כזה גדול, עם אוף מעודה שלם בפנים, חמוצים, צנון, פדל תאכל, אבל אני לא מספיק לאכול את האוף הזה, השמונה סורים האלה, חיסלו לי את כל האוף כמובן, אני לא הספקתי לאכול את הכל, ואז נתנו, פיצו אותי אחר כך, עם, כמובן שלא חטפתי מכות, לא שום דבר, אלא לקחו אותי לאיזה חדר די מצוקצה, צבע ירוק למטה על הרצפה, רצפה מבריקה. עד היום יש לי את הסיוטים של הבריחים, של הבריחי הברזל, שנפתחים על ידי המפתחות הענקים האלה. הכניסו לי שתי לאפות סוריות עם בשר תחון בפנים. דברי, עד היום הטעם הזה נשאר לי, כמובן שעד היום נזכר בזה כאשר אני רעב. ולמחרת היום בבוקר, אבל בשעות הלילה ישנתי טוב, בשעות הבוקר נכנסים איזה שני המלאקים, לוקחים אותי, שולחים אותי החוצה, כמובן שמחטיפים לי די הרבה מכות, ומעלים אותי לאיזה מסעית, מסיעים אותי בתוך איזה עיר כלשהי, שמעתי טרלרים, סירנות, עניינים, בשלב מסוים אני מריח, ריח של תרופות, כמובן שהבנתי שאני נמצא ליד איזה בית חולים, וזורקים אותי על איזה סרט נע, ותוך כדי כך שאני מתגלגל ומתגלגל, מישהו תופס אותי, אני מרגיש שזו זריקה בישבן, אחר כך אני ממשיך להתגלגל, מישהו תופס לי את הרגל, הרגל מטובה, הבנתי ששמו לי את הגבס ברגל, ואז לקחו אותנו אותי לחדר, למטכ"ל הסורי, ואגב, כל הזמן בתוך החדר, בתוך המטכ"ל הסורי, כל הזמן היו צועקים לנו, תבריא חלס, אקו חלס, בר שבע חלס, תל אביב חלס, חבר'ה, אין מדינת ישראל, ותדעו לכם שאני האמנתי שאין יותר מדינת ישראל. עכשיו ההפצצות שיעקבי גם כן דיבר עליהן, כן? ההפצצות האלה גם אני שמעתי וראיתי את הפאניקה של החיילים הסורים ששומרים עלינו, את הנשק הם תלו על איזה חלון, אני דרך הקפיה שהייתה לי, הספקתי לראות איך שומר הסורי רץ לכיוון החלון, לקחת את הנשק, לא לקחת את הנשק, מורח כתוצאה מההפצצות האלה, שמענו את ההפצצות האלה, וגם אנחנו כמובן חשבנו, שהם יודעים, המודיעין הישראלי יודע את כל המקומות שלנו, איפה אנחנו יושבים, באיזה תאים אנחנו יושבים. אז אני מקשר את זה ליעקב יחשב קשר, הוא אמר שהם הפצצו את המטכ"ל הסורי. עכשיו, כמובן, אין אוכל, כל 24 שעות זה כוס מים, מים של פלסטיק, ועוד איזה חתיכת פיטה קטנה כל 24 שעות, וכל הזמן מכות ומכות ומכות, ואתה שומע מחדרי החקירות את החבר'ה שלנו צועקים, צורכים,
באדם צועק, או היד שלי, או הרגל שלי, באדם צועק, ופתאום היה מתחיל לגמגם, הייתי אומר לעצמי, בטח חתכו לו את היד, חתכו לו את הרגל, חתכו לו את הלשון, פשוט, ואז התחלתי לחשוב על איזה איבר מהגוף שלי, אני מוכן לוותר, כן, אם הם ישאלו אותי, אלא אם כן יחתלו אותי, כי אני השלמתי עם כל זה, והייתי, הפכתי להיות כבר אפתי, ופעם אחת לקחו אותי שם לחקירות, לחדר החקירות פנימה, ושמה אני ראיתי את כל העמדות של חדר החקירות, של עמדות העינויים שלהם, זה עמדות חשמל, עמדות מים, עמדות, אני יודע, וצמיגים שקבורים חצייהם באדמה וחצייהם בולטים החוצה, וצמיגים שתלויים מלמעלה, חוקר הסורי חוקר אותי עניינים, וכל הזמן צועק לי, אינטגדב, אתה שקרן, אבל אני, זה מה, וכל פעם שהייתי שומע את האינטגדב הזה, הייתי חייב לחטוף את זה, אגרוף או ביתה או משהו כזה, וכאשר הוא סיים את החקירה שלו, יתר ביטחון לוקחים אותי ומשחילים אותי, נמנה לתוך איזה צמיג שחציו קבור באדמה, חציו בולט החוצה, ואני מכניס את שתי הרגליים שלי פנימה, עם הראש בפנים, הגוף שלי זקוף, הגב זקוף, וכמובן מתוח, ואני חובק את הצמיג, צורי אחד מטפל לי בעשייה, עשייה זה המבוט, העלת שופים הזאת, מטפל לי בכף רגל ימין עם העלות האלה, ורגל שמאל, אין מה לעשות, הייתי עם גבס כבר, שני סורים נוספים מטפלים לי בשתי כפות הידיים עם העלות, מדפחים לי כפות הידיים, וסורי רביעי מטפל לי בגב, אבל עם מים צינור גומי, שמושחלת בתוכו שרשרת ברזל. טוב, אני התעלפתי ארבע פעמים בערך, וכבר לא הפסקתי לספור, וראו שאינם יכולים להוציא ממני משהו, ואז מעלים אותי חזרה למטכ"ל הסורי, ואחרי שבועיים בסך הכל, מוצאים אותנו החוצה לחופשת הזיתים של דמשק, ועושים לנו צילום של תמונת מחזור כזאת. הנה התמונה הזאת שנמצאת מולכם, אני 03, כן, עם החץ הכחול, אני 03, וכל היתר פה, אחד מגולני, והאחרים הם ממוצב החרמון, ואחרי שצילמו אותנו, לוקחים אותנו לכלל מזה בדמשק, ושם היינו 35 חבר'ה בתוך החדר הזה, ועוד 11 חבר'ה היו בעוד חדר נפרד, והטייסים וקצינים, הייתה להם פריבילגיה, היה להם חדר, כמובן, חדר אחר, לא איתנו ביחד, וכמובן, ניהלנו את החיים, וכל יום זה מכות ומכות, כל סוער שנכנס פנימה, נתנו לו שם לפי האכזריות שלו. היה לנו אחד שקראנו לו אבו חליל. אז אבו חליל הזה הוא היה עדין, הוא היה נכנס פנימה, היינו צריכים לעמוד כאלה מושפלים, ועובר מחייל לחייל, היה מכתיב איזו סתירה לחייל ישראלי, היה אומר, היה גאה, צוחק, הרבץ לי לחייל ישראלי. היה אחד שקראנו לו הארס, כשמו כן הוא, היה מגיע עם המבוט הזה, עם העלת שופים הזה, עם העשייה הזאת, היינו צריכים להושיט את שתי כפות הידיים קדימה, והיה עובר מאחד לאחד, והיה עם המבוט הזה 10 מכות ביד שמאל, 10 מכות ביד השנייה, ופשוט הידיים היו מתייבשות, ופשוט זה היה, בגלל זה קראנו לו, ממש הוא היה, עם כל השנאה שלו היה מכיר אותנו, ככה נתנו שמות לכל מיני, כל הסוערים האלה, סך הכל, חודשיים וחצי, אחרי חודשיים וחצי, לקחו אותו במקלחת ראשונה, כמובן, החדר די מאופש, היה לנו אחד התחביבים בתוך החדר, שהיינו אוספים את התולעי עובש האלה, והיינו שמים, מניחים אותם על כף יד אחת, והיינו מתחרים בינינו, מי תופס אחרי הרבה, כמובן, נותנים להם שמות, תולעת קטנה, קראנו לה ג'יפ, תולעת בינונת קראנו לה נגמש, ותולעת גדולה קראנו לה טנק. היינו מתחרים בינונת מתוך פסחר בטנקים, נגמשים, ג'יפים, ותחביב נוסף שהיה לנו זה להכין כל מיני מסבחות בתוך הכלא. מסבחה זה בארוחת בוקר וערב היו מביאים לנו זיתים, היינו לוקחים את החרצנים, אוספים את החרצנים שלהם, משייפים על הקירות הבטון המזוין שהיה לנו, ו...
לוקחים קש ממטתי הקש שאלינו בתוך החדר, ומוצאים את הגלעין, ומשחילים פנימה את החוטים שהיינו לוקחים עם אגבות המסליחות שנתנו לנו הסורים. ככה הכנתי מסבכה בקוטר של מטר וחצי. זה פשוט לספור דבר כזה, זה היה פשוט כמעט כל היום. והרבה התעסקתי בכושר בפנים. כמובן שגם תפילות היינו עושים בפנים, היה לנו רב בפנים, בני מזוז, שהיה מתפלל בשבילנו. וכמובן, בין מכות למכות, אחר חודשיים וחצי עשו לנו את המקלחת הראשונה, זה גם כרחמה מתקת. עומדים סוערים משני הצדדים, והם מתעללים בנו, זה אגרופים, בעיתות, היו מלבישים לנו שקים שחורים כאלה, כאילו נידונים למוות, ואחרי 10 דקות, רבע שעה, מחזירים אותנו חזרה, קים לנו את החדרים, מרסיסים בדידיטי, ובנוסף לזה מכניסים לנו מזרונים לבנים. עכשיו, המזרונים לבנים, זה כבר הפכנו לנו תנאים של הילטון, כמובן, ואז אנחנו נכנסים פנימה לתוך החדר, ואנחנו רואים שמישהו נוסף התמסה בתוך החדר. כאשר אני רואה את המישהו נוסף הזה, אני רואה את אותה, הוא היה בחור פצוע, וכאשר אני רואה את הפציעה שלו, אני רואה את אותה פציעה שאותו אחד שחבשתי במהלך המלחמה, קרוע בבטן, קרוע ביד, אני מיד ניגש אליו, אני שואל אותו, תגיד לי, תפסו אותך לתלתקי? הוא אומר, כן, אתה זה שחבשת אותי, הוא גם כן זיהה אותי, ואז אני מיד שואל אותו, מה עם החבר'ה בבונקר של, אם תפסו אותך לתלתקי, מה עם החבר'ה של, של תלתקי? הוא אומר, אל תשאל, הסורים פיחו את כל הבונקר, וכל החבר'ה כולם נהרגו. אני אמרתי לעצמי, מדינת ישראל לא קיימת, אני לא קיים, כי ההוראה, כי אני, הבנתי, כן, אני, ההוראה שקיבלתי כאשר יצאתי מתוך הבונקר, חבר'ה, מי שיכול לצאת החוצה שיצא, ויגיד לסורים שאנחנו נכנעים. ואני נכנעתי לבד, כן, כמו זה שפן, פחדן, משהו כזה, כן, יעשו ממני דבר כזה. אז, ואם אני חוזר לארץ, זה מה שלקחתי בקום, אם אני חוזר לארץ, כמובן, כיתת יורים מחכה לי, כי עשיתי משהו בניגוד לפקודה. של מנחם מזבחר, של המפקד. אבל, הוא אומר פתאום, כולם נהרגו, עניינים, ואני כמובן אמרתי, טוב, מדינת ישראל לא קיימת, אני לא קיים, ועזבתי את העניין, למחרת היום, כן, בבוקר, אנחנו פותחים לנו את הדלת, מגיעים נציגים של הצלב האדום, והנציגים האלה מחלקים לנו גלויות, מחלקים לנו גלויות, אני מחזיר את הגלויה, אין לי למי לכתוב, המדינה שלי לא קיימת, משפחה שלי לא קיימת, למי יש לי לשלוח? הוא אומר, לא, בכוח הוא דוחף את הגלויה, מחלקים לנו סיגריות, עניינים, ונציג נוסף של הצלב האדום, מצטרף לנציג של החדר שלנו, בחור בשם עידו, גולדר, הוא הולך יחד עם הנציג הצלב האדום, ואסור לנציג הצלב האדום לספר חדשות, והנציג של הצלב האדום, כמובן, תוך כדי כך שהוא הולך יחד איתו, תוך כדי כך הוא אומר לנציג שלנו, שרון חצה את התעלה וצהל נמצא 101 קילומטר מקייב. אחרי עוד כמה צעדים, צהל נמצא 36 קילומטר מדמשק. אתם יודעים איזה חדשות האלה בשבילנו? שהמדינה צהל קיימת, ואז כאשר אנחנו נכנסים פנימה לתוך החדר, מכנס אותנו הנציג שלנו, ואומר לנו, חבר'ה, זה המצב. אנחנו אומרים, מה פתאום, הם צוחקים עלינו, לא יכול להיות, עשו להם לספר חדשות, אבל הוא אומר, חבר'ה, אלה שני נציגי צלב האדום, רציניים, שני שוויצרים, שהיו פעם מתנדבים בקיבוצים דן ודפנה. ואז, כמובן שבאותו רגע, אני התחלתי להיות מוטרד, 3 חודשים הנותרים, מתוך 8 חודשים, היו לי מחשבות של התנדבות. הבחור הזה, כמובן שישב בתוך, שהגיע אלינו, ישב, קובי אריאל, ישב בצינוק במשך 5 חודשים, בגלל שהוא אמר לסורים שהוא נבץ קאיו, הוא שיקר להם, כן? ועלו עליו, ורצה להינצל. כמובן שהוא סבל שם ללא טיפול רפואי, אנחנו כמובן שנתנו לו את הטיפול הרפואי שלו, שטפנו לו במים של השירותים, את הפצעים שלו. כמובן שהיו לי מחשבות של התאבדות, אבל אי אפשר גם להתאבד בתוך הכלא כזה, 35 חבר'ה מסביבך,
ותקרה בגובה של 3.5-4 מטר, והשלמתי עם זה שאנחנו, אם אני מגיע לארץ, כמובן שכיתת יורים מחכה לי בארץ, ואו שלוקחים אותי לקלבוש או משהו כזה, לא נותנים אפילו להיפגש עם המשפחה. לכן אני אמרתי לעצמי, אני לא רוצה לחזור, אני פשוט התנחמתי בזה, אולי יישאר עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, שלא תהיה חזרה לארץ, אבל סך הכל אחרי 8 חודשים, בוקר אחד, נכנס אלינו קצין הקישור הסורי, ואומר לנו, חבר'ה, אתם הולכים הביתה. טוב, הולכים הביתה, לא האמנו להם כמובן, כי זה היה ב-5 בבוקר, עדיין חושך בחוץ, הוא אומר לנו, באמת אתם הולכים הביתה, תלבשו את המדים הצבאיים שלכם, עניינים, שתהיה לכם הופעה, תזרקו את כל החבילות לרחבה. כמובן שאני רוצה לציין את משרד הביטחון הישראלי, שלחו לנו מכל טוב מארץ בחבילות של ג'אפה, כן? החיילים הסורים, הסוהרים הסורים, ממש קינאו בחבילות שלנו, וכמובן שזרקנו, זה היה כבר משהו יוצא דופן, ואז הסורי הזה, קצין הקישור הסורי, עושה לנו איזו שיחת מוטיבציה בתוך החדר, ואומר לנו, תפרו בארץ שלכם טוב אצלנו, תראו איך אתם נראים, עניינים, ספרו בארץ שלכם נהדר פה, וממש היה לכם בית הבראה, כל מיני דברים כאלה שנספר בארץ. אנחנו כמובן, כן, בסדר, בסדר, עלינו לאוטובוס כמובן, ולקחנו רק זוג בגדי ספורט, נעלי ספורט, אני רואה, גם החולצה שאני הגעתי איתה, הטריקו הזאת, הייתה בצבע צהוב, כי את המדעי הדקרון המסריחים שלבשנו, בתוך המטוס של הצלב האדום, החלפנו לזוג בגדי ספורט, מנהלי ספורט, וככה ירדנו. אני לא כל כך, לא שמחתי כל כך לחזור לארץ, כי ידעתי שאני פשוט הולך לקלבוש. וישבתי, תפסתי מקום במטוס, ממש בסוף, כדי לרדת בסוף, כדי לראות מה קורה למטה. ואז כאשר הסתכלתי, המטוס נחת למטה, נחת בנמל התעופה בן גוריון, אני מסתכל למטה, קבלת פנים, שמחה, עניינים, אני לא רואה לא כיתת יורים, לא משטר הצבאית, לא שום דבר, ואז אני מחליט לצאת החוצה, וכמובן, משמחה של התקשורת, גם ההורים שלי הגיעו לשם, גם החברה שלי, בהווה אשתי, אילנה, וקבלת פנים, הנה זאתי, אתם רואים, זאת את השמחה שלה בנמל התעופה, בנמל התעופה בן גוריון. כמובן, פשוט התחבקתי איתם מעט מאוד, ואז את הקצינה לוקחת אותי לכיוון המקלחות, עושים לי את המקלחת, מנקים אותי, מרסיתים אותי ב-DDT, שוטפים את הגוף שלי טוב, ואז אני נכנס לחדר החקירות הישראלי, וחדר החקירות הישראלי, והנה, זה מה שאתם רואים, זאת חברה שלי, היא הייתה אחות בבית חולים סורוקה, שהיא טיפלה בפצועים של סיני. כן? עכשיו, היא הייתה תלמידת בית ספר לאחיות. עכשיו, אחרי ש... אני נכנס לחדר החקירות הישראלי, שם החלה חקירה אינטנסיבית של החוקרים הישראלים. חבר'ה, פשוט אמרו לנו, חבר'ה, אתה בושה למדינת ישראל, לא היית צריך לחזור ככה בצורה כזאת עם החיוך על הפנים, אתם לא נלחמתם עד הכדור האחרון. פשוט, היינו פשוט בושה, כן? ציפו מאיתנו, שלחזור בצורה, בתוך ארונות מתים, כן? לא יססו להגיד את זה שנחזור בתוך ארונות מתים. וכמובן, אני מיד עשיתי לו את הפרצוף הרגיל שלי, חייכתי לו, ואמרתי, זה מה שאני עשיתי, ויותר מזה אני לא יכול. טיפו מאיתנו שאנחנו נתאבד, כמו שעשה אורי אילן כמובן, עד אז מדינת ישראל חיה, חיה במיתוס של, כאילו, של אורי אילן, שלא בגדתי, ציפו מאיתנו שנתאבד. אבל נתנו איזה צ'אנס כלשהו לחיים שלנו.
אחרי שאני נחקר על ידי החוקר הישראלי, אני כמובן שמספר לו את כל הסיפור שלי, אני מתקרב לכיוון אחת המוניות מתוך השתיים שיועדו למשפחה שלי, וכאשר אני מתקרב לאחת המוניות, אני רואה איזה מישהו שנשען על מכסה מנוע של המונית, וכאשר הבחור הזה רואה אותי, מזדקף, ובא לקראתי, אנחנו נעמדים אחד מול השני, אז הוא שואל אותי, איציק, אתה זוכר אותי? אני אומר לו, לא. אתה זוכר את אלסקי? אני אומר לו, כן, אני זוכר. חשבו שהפכתי להיות פסיכי גמור כתוצאה מהשבי, מכל מה שעברתי בשבי, והוא שואל אותי, אתה זוכר את אלסקי? אני אומר לו, כן, זוכר. אתה זוכר את הבונקר של אלסקי? אני אומר לו, כן, זוכר. אתה זוכר את החבר'ה בבונקר של אלסקי? אני אומר לו, כן, זוכר. אבל כולם נהרגו לצערי, ואני עשיתי שטות, הייתי צריך להגיד משהו, וקיבלתי פקודה מסוימת, עשיתי משהו אחר וזה, וכל החבר'ה כולם נהרגו. הוא אומר, מה, רגע, רגע, תעצור, על מה אתה מדבר? אני אומר לו, על החבר'ה בבונקר של אלסקי, שכולם נהרגו, ואני כאילו הצלתי את עצמי. אז הוא אומר, מה פתאום כולם נהרגו? כולם חיים ומחכים לך לאותה חפלה, שהבטיח מנחם אנסבכר בתוכה הבונקר של אלסקי. אני אומר, מה פתאום, לא יכול להיות, אתה עובד עליי, יכול להיות שרק אתה יצאת מזה, וכל השאר נהרגו. הוא אומר, מה פתאום? אז אני אומר לו, אני שואל אותו, אז רגע, אני הצלתי את החבר'ה האלה, מתוך כבוד, מה פתאום הם לא, גם כן לא באו לעשות לי קבלת פנים, כי אני הצלתי את החבר'ה האלה. אז הוא אומר, לא, לא נתנו להם אישור הכניסה, החבר'ה מחכים לך בבית, וההוראה הראשונה שהייתה לנהגה מונית שלי, זה היה לזי אגסי מהנחלאים, אחד הניצולים מטלסקי, וההוראה הראשונה שהייתה לנהגה מונית שלי, זה קסע כמה שיותר מהר הביתה, לפני שאני מתחיל לשמוח, אני קודם כל רוצה לראות החבר'ה שלי, אלה שניצלו בטלסקי, כמובן שהנהגה מונית נסע די מהר, אבל לך תכנס ליבנה, גרתי ביבנה בעבר, ואי אפשר להיכנס ליבנה, כי חסמו את יבנה, כל תושבי יבנה, עם הקבלת פנים בכניסה ליבנה, כמובן שמישהו פתח את הדלת, שלפו אותי החוצה, ופשוט העלו אותי למעלה, ומתחילים לגלגל אותי מאחד לשני, עד שאני מגיע לפתח של הבית שלי, ואז אני רואה את החבר'ה שלי, ואז אמרתי לעצמי, יגידו מה שיגידו, אני בושה למדינת ישראל, עניינים וזה, אבל אני את שלי עשיתי במהלך המלחמה, הצלתי את החבר'ה האלה, ויש לי כאן גם איזה שלט, כן, אם מישהו רואה אותו, זה כמובן, במודעה שהתפרסמה בידיעות אחרונות, כן, יש לי את המודעה הזאת, המודעה הזאת אומרת, אם שובו, לא, זה פשוט, הייתי צריך לשלוח לו, אם שובו מהשבי הסורי של חברנו יצחק נגרקר, מתבקשים כל הפצועים שהיו לכודים בתל צקי, מהשישי באוקטובר ועד השמיני בו, וכל אלו שסייעו בחילוצם, להתקשר טלפונית למנחם אנסבכר בירושלים, או למותי אביאם ברמת גן מספר טלפון, כדי להכין את החפלה. זה היה הדבר הכי חשוב בשבילנו, כמובן, החפלה הזאת, וכמובן שנפגשתי עם החבר'ה, וההכרה התחילה אצלנו, כמובן שאחרי השבי, עברתי די הרבה ניתוחים, סידרו לי את הקרצור שמאל שלי, והוציאו לי קצת רסיסים מהראש, והחזירו אותי קצת למוטב, ולמדתי קורס, קורס הבטחת איכות, כן, תעופתית, וכמובן שהשאיפה הכי גדולה שלי הייתה לחזור לרמת הגולן, כי כאשר היינו, שירתתי ברמת הגולן, היינו יוצאים הביתה כל חודשיים, שלושה חודשים, בגלל כל הכוננויות שהיו לנו. ואז היינו בשבתות מעלים מכשירי קשר על הגב, והיינו מטיילים בין נחלי הגולן. ואז אמרתי לעצמי, אם יש מקום שאני הולך להתגורר, זה רמת הגולן, לא יעזור שום דבר. לקח לי 5 שנים כמובן לשכנע את אשתי, כי היא דימונאית, ורק אחרי 5 שנים היא הסכימה שאני אגיע לרמת הגולן. וככה אנחנו גרים ברמת הגולן כבר 36 שנים, 40 שנה כבר, 40 שנה, כן?
הנה זאת אשתי, הנה זה הבנים שלי, דרך אגב, הראשון זה הגדול, זה השמן, זה יואב, יואב, הוא היה בצנחנים ב-890, לבנון, חברון, לבנון, השני זה יוגב, כן, זה היה ביחידת דובדבן, סגן מפקד צוות, והשלישי היה צנחן גם כן ב-890, השתתף במלחמת לבנון השנייה, תומר, והרביעי היה גם כן בפלוגת חבלה של הצנחנים, וכמובן השתחרר, היום הוא אופנוען, מתחרה, סגיב, מוטו קרוס, סגיב. וכמובן, גם כן כתבתי איזה ספר, בקרב ובשבי, הספר הזה הוא למעשה, אנימציות, כן? אנימציות, זה פשוט ציורים, כן? זה ספר שהכל תיאור בציורים, וכמובן שכתוב, כן?